אני okay. מדבר על המשפחה. כל המשפחה. המשפחה שבעצם באה וטענו בשמה או טענה, היא בעצמה שיש מסמך שחתום והמסמך הזה קיים. אני יכול לומר לך שבית המשפט המחוזי, בבית המשפט המחוזי, כשהוצגו המסמכים האלה שחתומים, אפילו על ידי ראשי מנהל מקרקעי ישראל, נציג המדינה מפרקליטות מחוז חיפה, הודיע שהמסמכים האלה אינם קבילים, אינם מחייבים, אינם אותנטיים, והוא דוחה אותם על הסף. לכן, גם הפרסום שניתן למסמכים האלה. עכשיו, אני רוצה לומר לך עוד דבר. מאחר ואני אינני כאן משמש כיועץ משפטי לקבוצה זו ולאחרת, הייתי שמח מאוד לסייע כמיטב יכולתי, ודווקא הנושא הזה הוא נושא מאוד מעניין, נושא מאוד חשוב. אני, אם הייתי מקבל פנייה, בהחלט, אני בעצמי אינני יוזם, גם אם יש לי קרקעות שם, אני אטפל בעניינים הפרטיים שלי לפי דרכי, אבל כאשר ישנם נושאים שהם חשובים וציבוריים, אין שום ספק שמיטב יכולתי, ואני אעמיד את כל משרדי על כל עורכי הדין שלו לטובת הכלל הזה, כי הנושא הזה הוא נושא רציני. משום מה אינני יודע, כנראה שיש אנשים שהם מוכשרים מאוד, יודעים לנהל מסע ומתן, יודעים גם לקבוע, יבוסם להם, אני כל עוד לא נתבקשה התערבותי, אינני מתערב, ואם אתה לא היית שואל אותי, גם לא הייתי מיוזמתי, אפילו מביע דעה, עד אשר בעצם יפנו אליי. לגופו של עניין, הסיכום הזה הוא סיכום שיכול להיות דקלרטיבי מאוד, ומה שנקרא בשפה המשפטית שלנו, הוא הצהרת כוונות. הצהרת כוונות זה עדיין לא הסכם. הסכם שכדי שיהיו בו גם שיניים וגם יהיה לו תוקף, יש נוסח מסוים, אין לי שום ספק שמה היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה הייתה משתתפת בסיכום הזה, הנוסח היה שונה לחלוטין, גם הצדדים שהשתתפו מהצד השני היו צריכים לקבל את הייעוץ המשפטי כראוי, שיערך הסכם משפטי שיוכל להיות מחייב. בעצם מה שאני כאן ראיתי, זה יכול להיות דבר שהוא יכול להיות בסיס למסע ומתן, אבל בין בסיס למסע ומתן וסיום מסע ומתן, הדרך היא ארוכה. אני גם רוצה לומר לכם דבר עוד יותר חשוב. אני חושב שכל הנושא של הפקעת מקרקעים במדינת ישראל עובר בשנים האחרונות פסיקה של בית המשפט העליון, שהיא לא כל כך אוהדת את ההפקעות. זאת אומרת, גם אם אנחנו ננצל את המצב המשפטי ששורר במדינת ישראל, נוכל להשיג גם יתרונות. אני חושב שגם המשחק שלנו צריך להיות משחק משפטי. אנחנו כאן לא עוסקים, לא מי יותר רציני, מי יותר איש חשוב, מי יותר בעל השפעה. אנחנו בסופו של דבר אחים, בסופו של דבר אזרחים. בסופו של דבר צריך האינטרס המשותף שלנו להיות משותף. אנחנו צריכים לעזר אחד בשני. אין אף אחד מאיתנו שצריך כאן להיות בעצם סוכן זר, אלא להפך, הוא צריך לפעול למען האינטרסים של כל התושבים האלה, כי בסופו של דבר אנחנו באמת אחים, אסור לנו. האדמה הזאת, גם אם היא לא רשומה על שמך במרשמי הטאבו, היא עדיין חלק אינטגרלי מהקרובי המשפחה שלך, היא חלק אינטגרלי מהחברה שלנו. לכן אני חושב שהמסע ומתן, כפי שבא לידי ביטוי בסיכום הזה, חשוב מאוד לשכלל אותו בצורה רצינית. צריך להוסיף עליו הרבה פרטים. גם אם ישנם עקרונות מוסכמים, אני למשל הייתי בהחלט משנה הרבה ממה שנאמר. אני גם לא הייתי מסכים, כי אם אכן הולכים להקים פרויקטים כל כך רציניים, הבעיה היא איננה דונם תמורת דונם או 80% תמורת, אלא הבעיה היא הרבה יותר שונה, יותר מהותית, יותר רצינית, יותר חשובה. ואני חושב שההסכם, ההסכם הזה צריך פשוט מאוד לדון בו מחדש, וצריך לפעול בתקיפות למען הזכויות של דלית אל-כרמל ועוספיה, לא רק במישור של בעלי הקרקעות, אלא גם במישור הכללי, מה בעצם האינטרס של שני היישובים האלה בהקמת פרויקטים כאלה באדמות שלהם, ומה בעצם הטרנסאקציה, ומה בעצם הם מפיקים תועלת בסופו של יום אם יוקמו הפרויקטים האלה. לצערי הרב,
לא חושבים על כך. אני גם רוצה לומר לך עוד דבר. אני חושב שגם תוכניות לדווח ארוך חייבות להיות לא רק מוצבות בפני משרדי הממשלה. אנחנו היום בעצם עוסקים רק בכיבוי שריפות. הרשויות המקומיות שלנו בעצם נמצאות במצב, זה לא מצב שהוא בעצם לא ניתן לפתרון, הוא מצב שניתן לפתרון. ובעיית גביית המיסים היא בעיה שהיא קרדינלית, אבל הבעיה הזאת הייתה יכולה להיפטר אם היו כאן מקורות הכנסה לרשות המקומית ממפעלים כלכליים, ממוסדות ממשלתיים, ממפעלים כלכליים אחרים, לא רק כמו בנקים ועוד כמה דברים. אנחנו פשוט מאוד נמצאים חסרי מקורות הכנסה לרשויות המקומיות. ולכן בעצם התלות הזאת בממשלה, התלות הזאת במקורות מימון מהממשלה, זו תלות לא טבעית, לא ראויה. אני פשוט מאוד, כל ראש מועצה שהוא בעצם מתמודד כדי לקבל את התפקיד, תמיד אמרתי לו, כנראה שאתה לא ער לאיזה מצב אתה הולך לו. אני לא יודע אם אתה עשית בדק בית, אם היית עושה בדק בית, ספק אם אתה היית מקבל את זה. וראה מה קורה לנו. היום כדי לפתור בעיה קטנה מאוד, בעצם הרשות המקומית חסרת עונים, בגלל שגם אפילו אישור תבר, כל תקציב, אפילו הקטן ביותר, צריך אישור של הממונה על המחוז או קצין המחוז. זה דברים קשים מאוד, לכן מה שאם אתה שואל אותי, אני חושב שאנחנו נמצאים כחברה, ואני חושב שהחברה, א', אני רוצה לומר לך שאני מאוד שמחתי, שהרשויות המקומיות שקראו לעצמם מועדון הרשויות המקומיות הדרוזיות והצ'רקסיות השתתפו עכשיו בפרויקט מסוים שהיה לוועדת הרשויות המקומיות הערביות. אני חושב שצריכות המועצות המקומיות הדרוזיות להיות חלק מוועד הרשויות המקומיות הערביות, והגיע העת שיהיו שם, ואני חושב שבהחלט אחרי 62 שנים כל האסכולה הזאת, כל הסיסמה הזאת של הפרד ומשול היא פשטת הרגל, אין לה קיום. אני חושב מי שחושב שהיום הוא יכול להיוונות מעצם היוולדו בעידה זו או אחרת, אני חושב שאנחנו לפחות הזמן וגם המדיניות הגרועה של ממשלות ישראל על פני שנים רבות. אני חושב, אני רק לצורך העניין אני רוצה לומר לך, אין שום ספק שאחד המכשולים הקשים ביותר של היישובים שיש בהם רוב מבני העדה הדרוזית, זה שבעצם גם על ידי השילוב של, או הגיוס חובה לצה"ל, ואני כאן חייב לומר לך, שמאחינו המוסלמים והנוצרים בישראל יש שמשרתים את ביטחון מדינת ישראל בתפקידים לא פחות חשובים מהתפקידים שבעצם משרתים בהם בני העדה הדרוזית. לכן נקודת המבט של יש חלק מאיתנו כאילו חושב שעדה מסוימת יותר מעורבת בביטחון מדינת ישראל, זה מבט לא נכון. אנחנו יודעים בדיוק כמה יש ערך לאוכלוסייה המוסלמית והנוצרית בביטחון מדינת ישראל, ואני חושב שיש גם המנהיגות הערבית בישראל יודעת זאת. כך שמבחינה זו גם, ואגב זה דבר חשוב מאוד, אני חושב אזרח במדינה מסוימת הוא צריך לשאול את עצמו אם הוא רוצה להיות חלק אינטגרלי ממנה או לא. אם הוא רוצה להיות חלק אינטגרלי ממנה, אז המדינה צריכה לאפשר לו זאת על בסיס של שוויון. במדינת ישראל הכישלון שלה הוא בגלל שלא השכילה להבין מה זה שוויון. וברגע שהיא תשכיל להבין מה זה שוויון, אזי אני חושב הרבה פערים ייעלמו, גם המצבים הקשים האלה גם ייעלמו. ולכן אנחנו לא יכולים היום להגיע לתפקידים שהם תפקידים שיש בהם משום הכרעה לאומית. במדינת ישראל אנחנו לא שותפים בהכרעה לאומית של מדינת ישראל. לצערי הרב, אוכלוסייה שהיא מונה
יותר מ-20% מהאוכלוסייה של מדינת ישראל, אני כולל מוסלמים, נוצרים ודרוזים, אין להם שותפות לגבי ההכרעה הלאומית, לגבי גורל מדינת ישראל. זה דבר שהוא חמור מאוד מבחינת המדינה. חמור מאוד, אני אינני מבין איך ממשלות ישראל במשך 62 שנים לא נתנו את הדעת כראוי. כיצד אתה יכול להתעלם מחמישית מהאוכלוסייה מבלי שאתה נותן לה אפילו את זכות ההכרעה הלאומית? הבחירות האלה לכנסת והבחירות לרשויות המקומיות זה יותר מקלם פאדי מאשר אתה יכול, כי גם אם נבחרים 10 או 14 חברי כנסת, עדיין אין אף שר בעל עמדה מאותו סקטור שהוא אפילו יכול להיות חבר בוועדת שרים לענייני ביטחון ובוועדה לעניינים חשובים, או שר אפילו עם תפקידים, עם סמכויות.